כן, הייתה קודם איזו שיחת טלפון שהפריעה, אז אנחנו נמשיך מאיפה שהפסקנו. טוב, אז כאמור, היה סטודנט אחד שהשאיר את זה ככה, אבל אם אנחנו לא נתעצב ונעשה פה את החשבון, אז החישוב של המספר הזה יוצא 0.259, וזה בעצם, אפשר להגיד שזה גם וולטים, וגם אפשר להגיד שזה אמפרים, כי אמרנו שהנגד פה הוא 1. אז וולט אחד על הנגד הזה זה כמו אמפר אחד על הנגד הזה. אז בעצם הנקודה הזאת מהווה את נקודת ההתחלה, ואם אנחנו רוצים לחשב את הזרם של הזמן מ-T שווה 1 ואילך, בעצם נחזור להסתכל על משוואת הדפקים, נסתכל שוב, אנחנו מדברים על הזרם IL של T, אבל ב-T גדול מ-1, אז הוא שווה ל... אנחנו יודעים את הערך ההתחלתי כי הרגע מצאנו אותו, פה, אז זה 0.259 כפול E בחזקת מינוס T לחלק לטאו, וטאו זה בדיוק אותו טאו, זה אותו טאו של קודם, למה? כי ברגע שהמדרגה יורדת פה לאפס, אז בעצם המקור פה מקוצר, ואנחנו נמצאים בדיוק עם אותו מעגל, לכן הטאו הוא אותו דבר. ועוד, מה יהיה הזרם באינסוף? כאמור, במצב כזה שהמדרגה ירדה לאפס, כן? אם אנחנו מדברים על הזמן הזה, אז באינסוף ברור שהזרם יהיה אפס. לכן יש לנו פה ועוד אפס. ובעצם, זה הזרם שאנחנו מקבלים בשביל זמן T גדול מ-1. אבל יש לנו עוד נקודה אחת של הזזה. כשאנחנו שמים כאן T, צריך לשים את ה-T מרגע המדרגה ואילך. כלומר, אנחנו צריכים לעשות את ההזזה, ואת זה סטודנטים בודדים הקפידו על העניין הזה. לכן כאן צריך לכתוב T מינוס 1. שוב, אני מסביר למה זה T מינוס 1. בואו נציב רגע זמן T שווה 1, שזה הזמן שהתהליך הזה מתחיל. ב-T שווה 1 נקבל פה 0. ב-T שווה נגיד 1.5, אז נהיה חצי שנייה אחרי שהתהליך התחיל. ואז נקבל פה חצי. כלומר, פה אנחנו עושים הזזה שהיא מתאימה למתי המיתוג הרלוונטי שלנו התחיל, מתי היה המעבר מ-1 ל-0. אז זה בעצם הפתרון ל-1.2, ואת החלק הזה מעט ניסו לעשות במשוואת הדפקים, הרבה ניסו לעשות דרך משוואה דיפרנציאלית, זה עובד גם, זה רק לוקח יותר מקום, אבל זה בהחלט בסדר, ואת החלק עד פה יש כאלה שהצליחו לקבל את הנקודות. הסעיף הבא שהוא 1.3, הסעיף הזה הוא היה קצת יותר בעייתי. תנו לי רגע לראות ששמתי את הדף במקום הנכון והמצלמה אכן רואה אותו. כן, אופה, עוד פעם יש לי שיחה, אז רק רגע.